היי, אני איריס, והיום אני רוצה לראות לכם איך להכין סידור פרחים עם בקבוקי קולה, חמניות ואבנים. אז בואו נתחיל. מה שנעשה, אנחנו ניקח את הפרח, אני רוצה לנקות את העלים שלא נראים כל כך יפה. נראה לי שאנחנו נוכל להכניס משהו כמו שני חמניות לבקבוק אחד. ונחתוך, אני רוצה הרעיון שהראש יהיה גם פחות או יותר בקצה של הבקבוק, אחד קצת יותר גבוה מהשני. אז אני רוצה למדוד את זה. משהו כמו זה יכול להיות אחד, והשני שיהיה קצת יותר קצר. יופי. בסדר, עכשיו אני אכניס מים פושרים. זה גם מאוד חשוב שזה יחזיק. חשוב שהבקבוק יהיה כבד, כי החמניה, הראש של החמניה היא גם די כבדה, ולא רוצים שהבקבוק ייפול. אז אפשר להכניס מים ממש כמו שלושת רבעי לבקבוק. יופי. עכשיו נכניס את החמניה הראשונה, נוריד כאן תעלה, ואת השנייה. נתן לזה קצת כיפוף, בעדינות. איך הם מחייכים אליכם. זה סידור שלוקח לכם שתי דקות. בסדר, אז בואו נמשיך. ככה. אני רוצה להכין בעצם, קודם אני אכין את כל הפרחים, ואז אני יכולה להכניס ישר לבקבוק. סידור כזה הוא נורא נורא יפה לאירוע, לבית. אתם יכולים גם אפילו להציג רק אחד בכל מקום בבית, או להציג אותם בחמישה על השולחן, כמו שנראה לכם, או אפילו על צלחת קרמיקה, נרות באמצע. המון אפשרויות עם פרח היחיד הזה, המהמם, החמניה. איך אומרים פה בארץ? חיוך מביא חיוך, פרחים מביאים חיוכים. אז שיהיה הרבה בבית. מי לא רוצה שיהיו חיוכים בבית, נכון? הבעל בטוח רוצה את זה. בסדר. אז ככה, נמשיך. תראו, כבר רק שני בקבוקים ותראו איזה יופי. משהו. יפה. עכשיו אפשר גם להכניס את האבנים. נעשה אחד עם האבנים בבקבוק. כוס פלסטיק שיאפשר לנו להכניס את האבנים הקטנים האלה לתוך הבקבוק. זה אולי לוקח קצת יותר זמן. אני לא בן אדם של כל כך הרבה סבלנות, אז אני מעדיפה בלי האבנים. אבל זה גם נראה יפה, קצת יותר אורגני. יופי, מצוין. חמניה זה פרח לא יקר, והיא חיה משהו כמו 5-7 ימים. שוב, תלוי אם אתם שמים את זה בחום. בקיץ, בחוץ, אני לא ממליצה, בפנים, ממש יפה. וואו, איזה יופי זה. אפשר גם לקחת צלחת קרמיקה ולעשות את זה בתור מרכז של השולחן. לשים אולי רק שלושה, וזה גם מאוד מאוד יפה. זה לשולחן אולי עגול, יותר קטן. אני נורא אוהבת אפילו אחד תמיד. זה, אפשר גם להשתמש בכל בקבוק, לא חייב להיות קולה. מה שאתם אוהבים, מה שאתם משתמשים בבית. יכול גם להיות כוס מהבית. אה, מצוין. איזה יופי זה. סידור פרחים עם חמניות ובקבוקים. עד כאן להיום, נתראה בפעם הבאה. ביי!